אנשים, מה קורה? ושוב פעם אני מיכל. בדיוק מתקשרים אליי. רגע, בוא נראה מי זה. חסום. הלו. שלום. בסדר. לא, אני משתחררת בעוד 100 שנה. כן. טוב, תודה, ביי. בכל מקרה, סליחה על ההפרעה, זה היה מאוד ספונטני. אז כן, אז חברתי מהצבא, כי יש לי מחר יום צילומים מאוד מרגש שאני כבר אספר לכם עליו, אז פשוט הוציאו אותי מהצבא לכבוד היום הזה. וכן, אמא שלי קנתה לי בושם מהסופר פארם, ועכשיו אחותי סיוון תארי לכם את התגובה שלי, כי אמא שלי אומרת שהיא ראתה את זה בסרטון שלי, אוסף הבשמים שלי יש מצב, לא יודעת, והיא אמרה שאני מאוד אוהב אותו, אז כן, בוא נראה. קיצר. אז... והנה. אוקיי. לא כתבה ברכה, אמא? אמא לא כתבה ברכה, אבל היא עצבה את זה מאוד יפה. יש לי הרגשה שזה קשור לבריטני, אל תחייכי. לידי גאגה? אבל לא סיימתי את הלידי גאגה הקודם. היא אמרה שבגלל שעוד מעט נגמר, אך וידעת שאת אוהבת אותו. טוב. זה גם... תראי קצת התלהבות. אומייגאד, אומייגאד. סתם לא. אני, תודה רבה, אמא. את האמת שעדיין לא סיימתי את הלידי גאגה הקודם ונשאר לי עוד חצי ממנו. אז סיוון, אני מרשה לך לחרוש עליו. אנחנו נחרוש עליו ביחד כל הבנות. תודה. כל הבנות. ועכשיו סיוון, יש לי הפתעה בשבילך. מה את עושה לכם את זה? אומייגאד. טוב. אתה זה רעש את זה מדהים. אוי, רואים אותי במראה. טוב, רגע. לא, לא באמת, תביאי. קיצר, סיוון. יש לי קופסת ביוטי בוקס בשבילך, זה של חודש מאי נראה לי, כן? ובבקשה, את יכולה לפתוח, את בטח כבר ראית מהסרטון שלי מה יש בה. מה? בזאתי? כן. זה הביוטי בוקס שהיה לי באחד הסרטונים. ראיתי את זה כבר. כן, ראית את זה, בטח ידעת מה יש בפנים. קיבלת בדיוק את הדברים שאני קיבלתי. למה? איפה ההתרגשות? מה זה? לא הבנתי. אני לא מאמינה, איפה ההתרגשות? איפה האומי גאד? לא הבנתי אותך. מה לא הבנת אותי? מה? היי, זה... כן. כל מה שאני דיברתי, אמרתי לך. גנב. כן. קיצר, מתנה, לא יודעת למה אני מביאה לך את זה. מה? למה הבאתי את זה? סתם, רציתי לתת לך. מה, איך אבל יש לך עוד אחד כזה? כי אני כאילו... אני מיוחדת, אני פשוט... סתם לא. פשוט תגידי תודה. אבל למה? ככה. תודה. טוב, אז התקלחתי עכשיו, ועכשיו כולי חלקה, אם אתם מבינים למה אני מתכוונת, כי צריך מחר לצילומים להיות במיטבנו. חפפתי את השיער, אמרו לנו לא לשים כלום על השיער, שום חומר, שום כלום, כי כל העיקרון זה השיער, יעשו לנו איתו כל מיני תסרוקות ודברים מיוחדים. כן. לגבי הציפורניים, אני חושבת שמחר כבר אני אשים איזה לק לציפורניים שאני גם אוכל להיות איתו בצבא. בינתיים אני אשים את המחזק ציפורניים הזה של ג'ייד, שאני מאוד מאוד אוהבת. הוא מספר D080, כן. וזהו, אז אני אחזור אליכם. טוב, אז מרחתי את המחזק והוא כבר די נגמר לי. אני חושבת שאני אשים אותו... בשקית של המוצרים שסיימתי שלי. הוא גם די כבר גושי וזה, ותראו איזה יפה. כן, אוש. טוב, אז עכשיו אני מארגנת את הדברים למחר, זה מה שאני אלבש מחר, אני כבר אראה לכם הכל, ופה כל מיני דברים לצבא וזה, וכן, מטען, ואני אראה לכם כבר מה בתיק שלי לצילומים. בוקר טוב, קמתי ברבע לשבע, ואני נראית צבאה, אני עכשיו אלך להתארגן. ויאללה, בוא נתחיל את היום הזה כבר. אני נשמעת כזאת צרודה, אני כזאת סבתא בבוקר. Thank you.
חייבת להגיד שזה מה זה כיף, פשוט לקום בבוקר ולא לדאוג לכלום, לא לאיפור, לא לשיער, למרות שבשיער אני בדרך כלל לא עושה כלום, גם איפור בדרך כלל אני לא מתאפרת לצבא, אבל עדיין זה כיף לדעת שאת פשוט צריכה לקום, להתלבש וזהו. יש לי אדמומיות נוראית מסביב לשפה. אל תעשו שעבה סביב השפה כמו שאני עשיתי, אני רגישה. אולי אני אקסה רק את החלק הזה, כי אני ממש לא רוצה להסתובב ככה. בוא נבחר איפה זה. איפה זה? אני לא מוצאת את זה. אני יודעת, אני יודעת איפה זה. הנה מצאתי, זה המינרלס, זה אבקת מייקאפ, פאונדיישן טו קול, כן. אני פשוט ממש אוהבת את זה, אז אני אשתמש בזה. ואז לקראת האיפור אני, כשיצטרכו לאפר אותי, אני פשוט אוריד את זה. נשתמש בקבוקי הקטנה הזאת של ביוטי קר מספר 89, מיני פלט קבוקי. וככה... זה מכסה ממש טוב. אין, אני אוהבת את זה. אני פשוט לא רוצה שאנשים יראו אותי ככה, למרות שאין מה שאיפור לא יכול להסתיר. טוב, אז עד האיפור ככה זה יראה. הלו. ראית אותו? היי אנשים, מה קורה? זה פשוט פעם אני מיכל. אז עליתי עכשיו על המונית, ושההפקה שלחה לי, ועכשיו אני בדרך לתל אביב, לאיפה שמצלמים. אמרו שיהיה היום מאוד חם, מאוד מאוד, אמרו שיהיה שבב. כן. אני אספר לכם קצת על הצילומים שלי היום. היסטריאלית קוראים. בעיקרון זה הפקת שיער למותג אינדולה. וזה בעצם לקראת עונת הנשפים שממש מתקרבת, היא עוד שנייה פה. ובעצם התמונות יופיעו בכל מיני דברים של מראות שיער לנשפי סיום, 2015, עיתונים, פייסבוק וכל מיני דברים כאלה. וסוד קטן, מורן טרסוב עומדת לאפר אותנו, המאפרת והיוטיוברית שאני מתה עליה וכבר נפגשתי איתה בעבר. אז אני ממש מתרגשת ואני אעדכן אתכם משם. אז כשמשעמם למיכל היא פשוט מעלה תמונות לאינסטגרם, אז בואו נעלה תמונה לאינסטגרם. אבל אלה החיים עצמם כמו שאמרת פעם ראש הממשלה בעניין אחר. זה התמונה האחרונה. כל זמן שאנשים אין להם פרנסה מובטחת. דרך אגב, מי שלא עוקב אחרי באינסטגרם זה פשוט מיכל מצור. כן, 1400 אנשים עוקבים אחריי עד עכשיו, הנה התמונות. בואו נעלה תמונה. שזה הקביע למחקל גרעיני, זה מפעלי קיטן. מפעל קיטן, פשוט הרגל, אין יותר טקסטיל, יש 800 משפחות. אני עושה בצפון, אני נוצא לצפון. סתם תמונה רנדומלית, נבחר פילטר כלשהו. לאורך כל השנים. נבחר את זה. ונרשום. נהגו בהסתר פנים בכל מה שקשור לתעסוקה בנגב המזרחי. כלומר, לא הכניסו יותר מפעלים, לא הביאו מפעלים עם כל אלה שנסגרו. בוקר של צילום האשטג האשטג מתרגשת ונעשה מלא מאוהב לחיים כאן, אחת לא איזה עצות טובות, טיפים. בקיצור, בוא נראה מה העליתי בינתיים, היום העליתי את זה, מצלמת בלוג. מרגיש. ודרך אגב זה פתוח לכולם, זה ציבורי, אני מאשרת כל בן אדם. אז הגעתי לפה וירדתי מהמונית ואני אראה לכם עכשיו מה לבשתי.
אז כפכפים, הטייץ והחולצה, בטח אתם מזהים מהסרטון קניות בגדים באינטרנט. אם אתם לא ראיתם, אני אשים לכם קישור. והשר שלי אסוף בסיכה הזאת, וזהו. תראו את מי אני רואה מרחוק. כזאת גבוהה. איך התגעגעתי. מה קורה? בסדר, יואו. תקשיב, מסתרה בחלון, 17 שנה. ואתה לי נור, היא עובדת איתי, אז הבנתי שאנחנו עושים על זה איזשהו משהו שהוא כזה חום, כאילו איזשהו תסרוק את זה לסוף שנה, אתה עושה איזה משהו נוצץ כזה קצת, זה לא ליבודי. של סמשבוקס, מדהים. הוא גם עושה כיסוי חבל על הזמן, וגם הוא לא נכנס בקמטוטים מתחת לעיניים. היי, אני מיכל. בסדר. איך את מרגישה בתור של סמי תיכון, אותו? לא סמי תיכון, כבר סמי. אני יודע, אבל אנחנו עושים את הסרוקת של מסיבת סיום. כאילו, איך את מרגישה בתור, את יודעת, נכנסת לתוך זה? מרגש מאוד. מרגש? כן. זה כן. איכל את כבר סמלה? עוד מעט. כי אני קבעתי עם הלימוזינה בשעה 11 אחרי. צופחת אותה. בסדר, אז קבלו את הבנות ג'וי ונטלי המאממת ובוריס. בוריס? מי זה בוריס? אה, חתיך. חתיך. או, איזה תחס. כן. עמית היחסנית המאממת. היי. ומורן המאממת שעכשיו מאפרת את מיטלוש. וליאת שמצלמת. ותראו כזה הוליווד סטייל. ועשו לי את השיער. ואיפרו אותי. איך זה? אז אני ממש רבה, אז אני אוכל עכשיו את הכריך הזה. ועוד מעט אני אמרח את הרק שמאיטל הביאה לי, שזה של אסי, מספר... מה, איך קוראים ללק? Back in the limo. וזה מספר 887, ורוד ניודי כזה, שקוף. כן. אז רבי הגיע, וגם עדן ששמה. מה? אהלן בנות, אז פעם אחרי שדיברתי איתכם. עדן עושה ולוג. אז הייתי בנהריה, אבל עכשיו אני כבר הגעתי, והיה לי נסיעה, סיוט ברכבת. אבל הנה כולם פה, נטלי וג'וי. בנות, תגידו היי. היי. ואני סתם נראה גבוהה, כי אני על הכאבים של הזו. אני רואה, אני באמת גבוהה. לא. זה הכי רציניים. והיא מאמנת במציאות. היי בנות, אני עדן מביוטי בעדן, וברוכות הבאות לעוד סרטון שלי. לא, זה לא סרטון שלי. סרטון של מיכלי. שהלבישו אותי עכשיו.